איגוד אופניים של ירושלים, אנחנו מקדמים פה בעיר את תפאורת האופניים בחמש השנים האחרונות. אנחנו ניסע מפה עד רחוב יפו, נסתכל קצת על נושאים שחשובים לנו. אז בואו נצא לדרך כי הזמן קצר והמלאכה מרובה. אני ברחוב יפו לא מפחד מהרכבת, אני מפחד מהולכי רגל, אני נוסע לאט, לא בגלל הרכבת, אני נוסע בגלל הולכי רגל, כי לשלם אופניים עם הולכי רגל זה קטסטרופה. היה לנו ראש עיר שלכאורה היה רוכב בעשר שנים האחרונות, אבל פה הדברים לא התקדמו. הוא כבר הגיע לעירייה עם אופניים. אבל בפועל הדברים לא התקדמו, כי הוא לא, הוא ראה אופניים כפנאי, הוא קידם לך שבילים נהדרים כזה לפנאי, מחוץ לעיר, אבל הוא לא... אבל לא לרכיבה. לא לרכיבה, הוא לא קידם רחובות בשביל אופניים. אני יכול לצבור לך על יד אחת מספר השבילים שהתקדמו, אבל אני צריך אצבע אחת בלי לפתוח אותה כדי לפתוח את מספר השבילים שהתקדמו. הבנתי עכשיו יותר לעומק, אני חייב לומר לכם, כסיפרתי לכם שאשתי ילידת בלגיה, כשאנחנו באים לשם, שם זה ארץ האופניים. שם אתה רואה מה זה, יש לו את התשתיות המוכנות שם, הילד החל מכאן, כבר נוסע עם אופניים, כלה באנשים מבוגרים זקנים, ותשתיות התחבורה, כל הכבישים, כל מה שהראיתם, קיים שם במקום. למדתי מכם רבות. א', תודה, הבוקר בשש וחצי הערתם אותי כבר, יצאנו לדרך, כל הכבוד. אני אשמח לעודד, אשמח לשתף איתכם פעולה, ותקווה שבעוד כשבועיים, בדיוק שבועיים מהיום, יש לנו היום יום שלישי, עוד שבועיים, יום שלישי שנכפל פה כיתו, זה היום שבו נלך לקלפי. אני מקווה שנוכל לסיים את הסיפור הזה בסיבוב הראשון, ואם אני בעזרת השם זוכה, יצא איתכם למסלול יותר ארוך, ונשתדל לעזור.